פרשת וישלח, פרשת וישלח יש לנו את המפגש של יעקב עם עשו והפיוס אני רוצה להתבונן גם על תחילת המפגש תקוין. גם על אחרי המפגש וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשו אחיו ארצה שעיר שדה אדום ויצב אותם לאמור כתאמרו לאדוני לעשו כה אמר עבדך יעקב אם לבן גרתי ואיחר אדתה. ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ואשלך להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. על המילה גרתי, עם לבן גרתי ואיחר אדתה, מביא רש"י שני פירושים. פירוש ראשון: לא נעשיתי שר וחשוב, אלא גר. אינך כדאי לשנוא אותי על ברכות אביך שברכני, הווה גביר לאחיך. שהרי סוף סוף לא נתקיימה בי זה פירוש ראשון פירוש שני גרתי בגימטריה זה תרי"ג כלומר עם לבן הרשע גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים מקשה הכלי הקר ששני הפירושים לכאורה סותרים זה את זה הפירוש הראשון שלא נעשיתי שר וחשוב ואין לך מה לדאוג כי הברכה של אבא לא התקיימה בעצם בא לומר להראות את הנחיתות של יעקב מול עשיו ולהרגיע את עשיו שאין לו מה לדאוג ואילו הפירוש הראשון אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים אומר רק לי יקר הוא בא בדיוק לעשות את ההפך אדרבה ששלח לו מה הוא שולח לו אני לא ירא ממך שהרי שמרתי את הריג מצוות וכל זמן שאני שומר את הריג מצוות אני אינני נכנס בכלל והיה כאשר תריד ופרקת או לא אז תדע לך שאני עכשיו שמרתי את המצוות אני לא נמצא במצב של ירידה רוחנית אני נמצא במצב של עלייה רוחנית וכשאני בעלייה רוחנית כידוע אתה נמצא בירידה ואתה לא יכול עליי אז צריך להחליט האם במשפט שיעקב אומר לעשו על ידי המלאכים הוא בא להרגיע את עשו או שהוא בא להלחיץ אותו? מה המגמה שלו? זו שאלה ראשונה ששואל הכלי יקר. השאלה השנייה שאנחנו שואלים הרי עשו הוא אדם רשע עשו אדם רע הוא לא מבין בקיום מצוות וזה גם לא מעניין אותו מה מועיל שאתה אומר לו תדע לך אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. מעניין את הסבתא שלו איזה תרי"ג מצוות שמרת. אולי את הסבתא שלו מצד אחד זה כן מעניין, מעניין. מעניין. יש סבתא שזה כן מעניין ויש סבתא שזה לא יעניין. אבל בכל אופן, את עשיו זה בטח לא מעניין. זה בטח לא מעניין אותו. מה זה תרי"ג מצוות? יותר מזה, על הפסוק בהמשך מה הוא אומר? ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה. אומר המדרש תדע לך ששור זה יוסף, חמור יששכר, צאן עם ישראל, עבד דוד המלך, שפחה אביגיל. אופה. מה נכנסה פה אביגיל? בוא נעזוב את זה בצד. אבל בשורה התחתונה הוא בא ומזהיר אותו ואומר לו תדע לך שאני מגיע עם הרבה כוחות רוחניים יוסף ישכר משיח בן יוסף, ישכר זה התירא, דוד המלך משיח בן דוד, נשאל עוד פעם, וכי הדבר הזה פועל על עשיו, אנחנו נבוא עכשיו אל הפלסטינאים ונגיד להם תשמעו, יש לנו שור, זה יוסף, יש לנו חמור, זה ישכר, אל תעיסו לגעת בנו, זה, זה מעניין בן. מישהו, זה מעניין מישהו בכלל, למה אתה חושב שהצורת דיבור הזאת הסגנון שיח הזה ישפיע על עשו הרשע בכלל אז אני מסכם לפני שאנחנו עונים תשובות שאלה ראשונה הפירושים, הפירושים שרש"י מביא לכאורה סותרים זה את זה מפירוש אחד אנחנו מבינים שיעקב בא להתרפס לפני עשו ומהפירוש השני אנחנו מבינים שיעקב עושה שרירים לפני עשו השאלה השנייה ששאלנו מה זה כל השיח המוזר הזה שמנהל יעקב עם עשו הרשע את השיח הזה תנהל בבית מדרש אבל לא בשדה הקרב בשדה הקרב יורים טילים בשדה קרב יורים חיצים מה אתה עכשיו מתחיל עם כל מיני סיסמאות רוחניות הדבר הזה לא אמור לעבוד עד כאן שלב השאלות ועכשיו נתחיל לענות לפני שאני עונה אני רוצה לעשות הקדמה קצרה אנחנו אמנם לפני חנוכה אבל אני אעשה הקדמה מפורים ברשותכם ותאמר אסתר איש צר ואויב המן הרע הזה אומרים חז"ל תדע לך שהמשפט שעמד בראש לאסתר המלכה זה לא היה להגיד המן הרע הזה אלא אחשוורוש הרע הזה כך אומרים חז"ל שהיא באה להצביע על אחשוורוש ובא מלאך וסתר על ידה והפנה את האצבע המשימה לאמן כי המלאך ידע שאם היא תצביע על אחשוורוש יהיה כאן ברוך רציני שואל הגר"א, מה חשבה לעצמה אסתר? ש... מה חשבה לעצמה ש... אסתר שבמשתה עם המלך היא עומדת להטיח בו האשמה כל כך גדולה ושהיא תצא מהסיפור הזה בחיים ושהיא גם תצליח להציל את עם ישראל? יפך. מה היא חשבה לעצמה? הרי זה סכנה, סק... היא, היית... היא פה סיכנה, עם המחשבה הזאת היא סיכנה לא רק את עצמה אלא היא סיכנה את כל עם ישראל, שואל הגר"א. והגר"א עונה תשובה מדהימה יסודית, <ח> ואומר, להרוג הגר"א אומר, הגר"א אומר כך, חכמים אמרו, הרבה פעמים, שצדיקים מדברים עם רשעים, עם מי הם מדברים באמת? הם לא מדברים עם הרשע, עם מי הם מדברים? הם מדברים עם הקדוש ברוך הוא. זה מה שעומד להם בראש. כשאתה, כשבא בן אדם וחושב על ראובן והוא עכשיו רוצה לקרוא לחבר שלו שמעון, זה דוגמה שהגרא נותן, האם יכול להיות שבטעות מהפה שלו יצא ראובן? בוודאי. בוודאי שכן, למה? כי לפעמים מה שיש לנו בראש זה מה שיוצא למרות שאנחנו לא מתכוונים. על היסוד הזה הוא אומר הגרא, כך זה בדיוק מה שהיה אצל אסתר. אסתר כשהיא עמדה מול אחשורוש, איפה היה הראש שלה? הראש שלה היה בסיטואציה הנוכחית או שהראש שלה היה עם הקדוש ברוך הוא? הראש שלה היה עם הקדוש ברוך הוא אני אקריא את הגר"א בפנים וכן היה כאן ש... <coughs> מקור שש שליבה היה להקדוש ברוך הוא והיה במחשבתה על אחשוורוש ומחמת הדמיון הזה טעתה ומח ובידה כלפי אחשוורוש הדמיון הטעה אותה, והיא, כשהיא פנתה אל הקדוש ברוך הוא ידע שהיא לא מתמודדת רק מול המן, היא מתמודדת מול אחשורוש, הוא המלך, הוא זה שמקבל את ההחלטות. זה שהוא נתן את הטבעת שלו זה היה חוסר אחריות, הטענה שלה הייתה עליו. וכיוון שהטענה הייתה עליו היא פנתה אל הקדוש ברוך הוא, אז היא באמת טעתה ורצתה גם בפועל להצביע עליו. במלאך וסתר על ידה. על פי ההסבר הזה אומר הבאר יוסף שבאמת כשיעקב מדבר עם עשו הוא לא מדבר עם מסב הוא אולי מדבר עם עשו בצד הנגלה אבל בתוך תוכו עם מי הוא מדבר? בתוך תוכו הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא בתוך תוכו הוא, באוו, הוא בא להעביר לנו עם ישראל מסר, תדעו איזה כוח יש לכם. על פי ההסבר הזה אנחנו יכולים לתרץ את שני התירוצים. למה רש"י מביא שני פירושים? <coughs> פירוש אחד זה באמת מה שהיה בפועל בעיניים של עשיו. עשיו שמע את הדברים וכביכול הייתה פה התרפסות כלפיו. אבל בפירוש השני רש"י לא בא להגיד לנו איזה מסר רצה יעקב להעביר לעשיו אלא איזה מסר רצה יעקב להעביר לקדוש ברוך הוא, איזה מסר רצה יעקב להעביר לנו, תדעו לכם שכשאתם שומרים תרי"ג מצוות אין לכם ממה לחוש, אתם לא תהיו בתוך הקללה של ופרקת או לא, גם ההמשך, אותו דבר אנחנו רואים בהמשך, אם הוא פה אושור וחמור זה כנגד יוסף, זה כנגד יששכר, זה בא להגיד לנו איזה כוחות יש לנו, עם איזה כוחות אנחנו באים, זה מה שזה בא להגיד, ובואו עכשיו נתקדם לרעיון שאותו אנחנו רוצים לפתח היום. ויאמר, נישאה ונלכה לנגדך. Mm -hmm. הייתה פה הצעה מפתה של עשו ליעקב. אומר יעקב לעשו, תקשיב לי טוב, אני רוצה שאתה ואני נלך ביחד. אני רוצה שנחלק את העולם הזה לשניים ושנינו נשלוט על העולם כך אומר הזוהר הקדוש זאת הייתה העצה של אסב ליעקב מה עונה לו יעקב ויאמר אליו אדוני יודע כי הילדים רכים והצאן והבקר עלות עליי ודפקום יום אחד ומתו כל הצאן יעבורנה אדוני לפני עבדו ואני אתנעלה לאיתי לרגל המלאכה אשר לפניי ולרגל הילדים עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. אומר לו יעקב תקשיב אני לא מחפש עכשיו למלוך על העולם אני גם לא מחפש את האוילם הזה. הילדים שלי רכים אני נמצא בתהליך של התפתחות אני עכשיו נמצא בתהליך של התפתחות קח את הארבע מאות איש שלך כל אחד ה... המה, אני יודע מה, איך הם היו נראים מארבע מאות איש האלה, תלך איתם לשעיר. אל תדאג, בהמשך לעתיד לבוא, אני כבר אגיע. מתי יהיה לעתיד לבוא? אנחנו אפילו עדיין לא הגענו אליו, אל העתיד לבוא הזה. עוד לא הגענו. זאת אומרת, ההבדל בין עשיו ליעקב, לפי, לפי הרצון הזה, שתכף נראה שהוא חוזר על עצמו בפרשיות האחרונות, רצו ושוב. ההבדל המהותי בין עשיו ליעקב, וכך הוא מסביר הזוהר הקדוש, זה שעשיו רצה להרגיש את האוילם הזה כאן ועכשיו. עשיו לא מוכן להמתין, אין לו סבלנות, הוא לא מוכן לדחות סיפוקים. לעומת זאת, יעקב אבינו יודע שכדי להרוויח הרבה, מה צריך לעשות? צריך להשקיע. כשאתה נמצא בשלב ההשקעה, אתה עדיין לא רואה את הרווחים. יעקב לא מפחד להשקיע השקעות לטווח מאוד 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 ארוך. הוא לא מפחד. הוא יודע שזה מה שנכון לעשות. מה שאין כנסיו. ולפעמים ההשקעה, לא רק שהיא קשה, אלא היא כרוכה בסבל ואת זה עשיו לא מוכן לסבול איפה אני יודע את זה? ויקח עשיו את נשיו ואת בניו ואת בנותיו ואת, ואת, ואת כל נפשות ביתו ואת מקנהו ואת כל בהמתו ואת כל קניינו אשר רכש וכולי וילך אל ארץ מפני יעקב אחיו מה זה מפני יעקב אחיו? אומר לך רש"י, מפני יעקב אחיו, מפני שטר חוב של גזירת כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם ארבע מאות שנה ועבדום ועינו אותם, סליחה יש שטר חוב שמוטל על זרעו של יצחק את החוב הזה מישהו צריך לפרוע אומר עשו הרשע מויכל טויבס אני לא רוצה את זה האם עשיו לא רצה את ארץ כנען? ודאי שעשיו רצה את ארץ כנען. אבל עשיו ידע שכדי לקבל את ארץ כנען עם כל המעלות שלה, מה אתה צריך לעבור? אתה קודם כל צריך לעבור את השטר חוב של עבדום ועינו אותם 400 שנה. עבדום ועינו אותם. את הדבר הזה הוא לא מוכן להשקיע. בזה, את זה הוא לא מוכן לעשות. למה? כי עשיו לא מוכן לסבול בשביל להשיג רווחים. יעקב אבינו יודע שעכשיו כשהוא ירד למצרים זה יתחיל. זה יתחיל אולי לא מהבנים שלו אבל זה יתחיל מהנכדים שלו. ואנחנו יודעים איזה איסורים, עבר יעקב אבינו. 22 שנה הוא חי מתוך תחושה שהבן שלו נטרף על ידי חיה רעה. 22 שנה שהם היו השנים שבהם יוסף מכשיר את הקרקע לשיעבוד מצרים. זה נכון שבפועל השיעבוד לא התחיל מבני יעקב, אבל ודאי שזה נכון שיעקב סבל הרבה בשביל להכין את הקרקע. עשרות שנים יעקב אבינו נמצא בגעגועים עצומים לבן האהוב שלו, יוסף הצדיק, והכל בשביל להתחיל לפרוע את השטר חוב של ועבדום ועינו אותם ארבע מאות שנה. כך מסביר הרב יהושע ויצמן, בס... אני לא זוכר את השם של הספר, ספר נפלא על פרשיות השבוע, נקרא אותו בפנים רגע, מקור 12. חז"ל מסבירים שהנקודה בה נבדל יעקב מעשיו ובה הוכרע הבירור ביניהם, היא הנכונות לוותר על ההווה לטובת העתיד. יעקב אבינו מחפש חיים <laughs> סליחה, זה היה צריך להיות עשו. עשו מחפש חיים קלים ורווחים מהירים לו ולמשפחתו. הוא מוכן להקריב ולסבול, סליחה, יעקב אבינו לא מחפש חיים קלים ורווחים מהירים לו ולמשפחתו. הוא מוכן להקריב ולסבול כדי שהעתיד יהיה גדול ונעלה. זהו ההבדל הגדול שבין העולם הרוחני לעולם החומרי העולם החומרי הוא מוחשי ונותן תוצאות מיידיות בהווה. אדם שאוכל שבע, אדם שהרוויח כסף רואה זאת מיד בחשבון הבנק שלו, אולם אלו דברים שהשלכותיהם לעתיד מועטות. אין העולם החומרי משנה את חייו של האדם לטווח הארוך, לעולם שכולו ארוך. העולם הרוחני לעומת זאת אינו מורגש באופן מוחשי ומיידי. אין רואים את תוצאותיה של תפילה או של קיום מצווה מיד ואני מוסיף אם בכלל אך זהו דבר הבונה את חייו של האדם ואת נשמתו ועל הנקודה הזאת אני רוצה רגע להתעכב לפני שאני אגיע לעולם הרוחני אני רגע רוצה לדבר טיפה להרחיב על הנושא של דחיית סיפוקים אתם מכירים את מבחן המרשמלו הידוע? כן okay. מבחן המרשמלו נעשה, זה ניסוי שאני לא זוכר מי עשה אותו, <עש> איזשהו פסיכולוג בשנות ה-60 <עש> לקחו כמה ילדים בגיל ארבע, מושיבים אותם בחדר, לידם יש צלחת עם מרשמלו <עש> באים אל הילד ואומרים לו, תקשיב חמודי, <עש> יש <עש> לך פה מרשמלו <עש> אם אתה תאכל אותו עכשיו <עש> אתה תהנה קצת, אבל ההנאה תיגמר מהר יש לך אפשרות לחכות ולהמתין עד שניכנס שוב פעם לחדר ובמידה ונראה שהמרשמלו נשאר על הצלחת תקבל. אתה תקבל עוד מרשמלו ויש מצלמה בכל חדר ורואים מה עובר על כל ילד איך הוא פה איך הוא שם הניסיון הזה עבר כמה וכמה פעמים מי שרוצה ייכנס לאינטרנט יכתוב מבחן המרשמלו ויראה כל מיני סרטונים על ילדים מה עובר על ימש אחד דופק את הראש בשולחן אחד נופל על הרצפה אחד מוריד את הראש ומתחיל לבכות ולאט לאט יש ילדים שנשברים ובסוף אוכלים ויש ילדים שהחזיקו מעמד ולא אכלו את המרשמלו מה היו מבחינת הילדים ברגע שפתחו את הדלת זה נגמר, אבל מבחינת החוקרים הסיפור עכשיו רק מתחיל. לקחו את הילדים האלה ובמשך עשר חמש עשרה שנים עקבו לראות לאן הגיע כל אחד מהילדים והתוצאה חזרה על עצמה פעם אחר פעם. ילדים שידעו לדחות סיפוקים הגיעו, ההצלחה שלהם בחיים הייתה גדולה יותר ילדים שלא ידעו לדחות סיפוקים, ההצלחה שלהם בחיים הייתה נמוכה יותר. ומה עומד מאחורי הדברים? כי בן אדם שלא מוכן לדחות סיפוקים, ממה זה נובע? אני פותח סוגריים. יש אחד מהמחקרים שפרויד עשה, אחד מהתובנות שלו, זה שיש לנו עיקרון העונג ועיקרון המציאות. מה זה עיקרון העונג ועיקרון המציאות? עיקרון העונג זה שבן אדם לוקח משהו, הוא מחפש עונג, הוא לא מוכן לסבול בשביל העונג הזה, הוא רוצה את העונג באופן מיידי. זה כשהבן אדם מתחיל בהתפתחות, בילדות שלו, בינקות שלו, זה מה שהוא מכיר, הוא מכיר רק את עיקרון העונג. לאט לאט ככל שהבן אדם מתבגר, נכנס עיקרון נוסף לתוך מערכת החיים שלו, שהוא נקרא עיקרון המציאות. עיקרון המציאות זה שבן אדם מסתכל על המציאות כמכלול, והוא יודע שאם עכשיו הוא ייגש אל העונג הזה באופן מיידי ויעשה אותו בסופו של דבר הוא ירוויח פחות זה נכון שעכשיו הוא ייהנה אבל התוצאה הסופית תהיה לא טובה ולכן הוא מוכן לדחות את הסיפוק הזה כדי להגיע לתוצאה טובה יותר בעתיד למשל אדם הבין שבחיים שלו הוא צריך לעשות דיאטה למה? כי הוא מאוד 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 גדול אז הוא יודע שנכון עכשיו מאוד בא לו לאכול גלידה אבל הוא יודע שבשקלול של המציאות עם כל ההשלכות וכל הדברים בסופו של דבר אכילת הגלידה לא תעשה לו טוב אלא תעשה לו רע זה עיקרון המציאות ככל שאדם הולך ומתבגר עיקרון המציאות אמור להיות דומיננטי ולתת את המשקל הנכון לעיקרון העונג אם האדם נשאר תינוק מה שנקרא תינוק מגודל אז באמת עיקרון העונג ישלוט, ואדם לא יעשה את החשבון בזה, לה, באמת יחיית כאן ועכשיו. אני עכשיו חוזר לנושא שלנו. הבנו מה זה מבחן המרשמלו, והבנו עיקרון העונג ועיקרון המציאות. אני חושב שבדרך כלל, רוב האנשים כן מתבגרים וכן יודעים לדחות סיפוקים ברמה זו או אחרת. אבל זה נעצר באיזשהו שלב, זאת אומרת, גם היכולת לדחות סיפוקים אצל האדם היא מאוד מאוד מוגבלת. היא מוגבלת עד המקום שהוא יכול לדמיין ולראות את הרווחים שיצאו לו מזה. אבל אם הוא לא יהיה מסוגל לראות ולדמיין את הרווחים שיצאו לו מתחיית הסיפוקים, סביר מאוד להניח שהוא לא ידחה את הסיפוקים האלה למשל אדם שהוא מאוד מאוד עשיר הרבה פעמים זה נבע מהשקעות חכמות של האדם הזה מה, מה, מה נדרש בהשקעות חכמות? השקעות חכמות אתה יודע שעכשיו תקופה של עשר חמש עשרה שנה אתה משקיע סכום גדול שאתה לא תהנה ממנו אתה שם אותו במניה או במשהו אחר שאתה יודע שזה או השקעה נדלנית או משהו שאתה יודע שעוד עשר חמש עשרה שנה זה יביא לך פירות, אתה מוכן עשר חמש עשרה שנה להיות מנותק מהסכום הגדול הזה שהשקעת מתוך ידיעה, שבעוד, מתוך, מתוך ידיעה ואמונה שאתה מן הסתם תחיה עוד חמש עשרה שנה זה בדרך כלל מה שבן אדם חושב שהוא יאריך ימים ואין שום סיבה שעל הדרך פתאום יגדו לו החיים בן אדם אומר עוד חמש עשרה שנה במקום מאתיים אלף יהיה לי שבע מאות אלף זה כדאי לי להשקיע אבל עוד פעם, זה כל עוד הטווח הדמיוני שלו הגיוני. ברגע שיגידו לבן אדם, שמע, יש פה השקעה, אתה בגיל 80, תצליח להוציא פה הון עתק. פה הבן אדם יתחיל לחשוב פעמיים. רגע, גיל 80, מי יודע מה הייתי? במחילה מכבודכם, סליחה, גיל 100. גיל 100, מי יודע מה הייתי? מה יעזור לי שבגיל 100 אני עכשיו אוציא את הדברים? פה הבן אדם כבר מתחיל להתלבט. אז יש את האנשים שאומרים, מה זאת אומרת מה יהיה איתי? הרי אני משאיר פה דורות אחורה. יש פה דורות, נכון? יש אנשים שהם לא אנוכים כל כך לחשוב רק על עצמם, אלא הם גם חושבים על הצאצאים שלהם. הגמרא במסכת הענית מספרת על חוני המעגל שהלך בדרך ופגש אדם שנוטה חרוב, והוא שואל אותו, תגיד לי אדוני, מה אתה נוטה חרוב? אתה יודע תוך כמה שנים חרוב מוציא פירות? שבעים שנה. דרך אגב, מבחינת עץ חרוב מניב פירות אחרי שלוש-ארבע שנים. אז למה שבעים שנה? אני לא יודע איזה מין חרוב היה אצל... בימיו של חוני המעגל. אני ראיתי שיש מי שאומר שיש לפעמים עצים זכריים, תופעה מאוד מאוד נדירה. שפתאום אחרי שבעים שנה עץ חרוב זכרי מניב פירות ככה ראיתי כתוב לא יודע מה זה אומר בכל אופן זה המסר שהגמרא רוצה להעביר שבא בב, הבן אדם ויכול וש... ו... לשאול אותה תגיד כל כך פשוט לך שאתה תחיות שבעים שנה מעכשיו אתה גם ככה עכשיו בן ארבעים שבעים ועוד ארבעים תשמע אתה, זה לא קטלקניה זה בבני ברק חיים עד מאה ועשר אבל לא בכל מקום לא כל מקום חי כל כך הרבה שנים, אבל פשוט לך שתחיה עד 110? אומר הבן אדם, סליחה, כשאני באתי לעולם, אני מצאתי חרובים נותנים פירות. מאיפה מצאתי את החרובים האלה? אבותיי נטו אותם. אז כשם שאבותיי נטו ואני נהנה מהפירות של אותם עצים שאבותיי נטו, אז גם אני אתה, לא בשביל שאני אהנה, אלא בשביל מה? בשביל שהילדים שלי ייהנו. זאת אומרת, יש אנשים שהם כבר משתכללים יותר. נכון שהם רואים שהם לא הם מוכנים לעבוד קשה פה בעולם, לא בשביל שהם ייהנו, אלא שהדורות הבאים ייהנו. זה כבר מדרגה. יש הרבה אנשים שלא נמצאים במדרגה הזו. יש אנשים אומרים שהילדים יסתדרו. כמו שאני עבדתי קשה והסתדרתי, גם שהילדים יסתדרו. אבל יש בן אדם בא ואומר, סליחה, מה שאני יכול לתת אני אתן. אני יכול להועיל ולהקל. אני אעשה את זה. אז זה כבר שכלול. אבל עכשיו בואו נשאל, עד כמה אנחנו יכולים לדמיין רווחים רוחניים? הרי עד עכשיו הרווחים שדיברנו עליהם זה רווחים גשמיים. סוף סוף חרוב נותן פירות גשמיים. פירות שאני נהנה מהם. אז, ומה קורה ברווחים רוחניים? האם שם אני גם יכול לדמיין? האם אני עוצם את העיניים? כשאני קורא מאמר חז"ל ואני, אומר, ואני רואה שם שצדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה ואני אומר תשמע אני מבין שהעולם הזה זה, זה השקעה אחת גדולה בשביל מה? בשביל חיי העולם הבא בשביל חיים רוחניים אחרים לגמרי שאנחנו בכלל לא יכולים לדמיין מהו שכר מצווה שעליה נקבל בעולם הבא. אין לי שום ספק שאם היו מראים לנו בסרט, תשמע אדוני, זה השכר מצווה בעולם הבא, זה השכר, פה, אתה יכול לקבל פה בעולם הזה ככה וככה. מה אתה מעדיף? אין לי ספק שהרבה פעמים, אנחנו נגיד באופן חד משמעי, אם זה מה שבעולם הבא אז תעזוב, אל תיתן לי עכשיו. אלא, תן לי את מה שיהיה שם. אלא למה זה לא קורה? למה תמיד אנחנו קוראים את מאמרי חז"ל, מנענעים עם הראש לאות הסכמה כביכול וממשיכים הלאה, אבל בחיים אנחנו לא רואים שינויים דרסטיים? כי אנחנו לא מצליחים לחוש את מאמרי חז"ל. הם תמיד נשארים בגדר הידיעה והם לא יורדים ללב. מי אמר לנו את ההשקעה הכדאית הזאת? המסילת ישרים כותב לנו בהקדמה יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה הוא שיתברר ויתעמת אצל האדם מה חובתו בעולמו ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו והנה מה שהוראונו חכמים זיכרונם לברכה שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו שזהו העונג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. באה מסידת ישרים ואומר לך, תדע לך שאתה אפילו לא מדמיין איזה עונג מחכה לך שם. קורת רוח אחת בעולם הבא אינה שווה לשום ערך בעולם הזה. כמה יש לנו בלוטו? אמרו לי, 40 מיליון עכשיו? שמונים מיליון ועוד 40 מיליון, 80. מה 80 80. מיליון? 80. מה? ב, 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 יש צ'אנס, לא? מה יש שם? דאבל אוטו. דאבל אוטו. הדאבל אוטו שמונים? כן. בלי עין כן. הרע. 80. 80. 80. 80, 80 מיליון, מוריי ורבותיי. <laughs> היית לוקח בן אדם, אומר לך מסילת ישרים. קורת רוח אחת, חז"ל אומרים את זה, בעולם הבא אינה משתווה לשום דבר בעולם הזה. קח את כל השמונים מיליון, אם באמת מאמרי חז"ל היו מוחשיים אצלנו, זה לא היה מדגדג לנו. לא היה מדגדג. כי היינו מבינים מה הערך של רוחניות. אלא כיוון שהרוחניות הזאת רק נשארת לנו ברובד של הראש, אמרתי לכם פעם שפגשו את רביסרון מסלנט, פגשתו מישהו, שאל אותו במה אתה מתעסק? הוא אומר לו אני בונה גשרים. הסתכל על בן אדם, אמרת בונה גשרים. בן אדם בן שמונים, בונה גשרים, על מה אתה מדבר? תראה איך אתה נראה, זקן לבן, איך אתה בונה גשרים. הוא אמר, אני בונה המון המון גשרים מהראש ללב. להעביר את הדברים שיש לי בראש ללב, כדי להפנים ולחיות את הדברים האלה. <אז> זה היה יעקב אבינו, מוריי ורבותיי. יעקב אבינו לא עניין אותו, ההנאות בעולם הזה. שלא תבינו, לא נכון. אני לא אומר שבעולם הזה צריך לחיות חיי עוני. אבותינו הקדושים היו עשירים גדולים. אבל מה היה המעלה שלהם? שהעושר לא סינוור אותם. היה להם מטרה אחת בחיים: לעשות טוב בעולם, לעשות את רצון השם. אמרנו כבר אלף פעם. אברהם אבינו כשחוזר ממצרים גביר גדול, הוא הולך לישון, לישון באותן נחסניות שהסכימו להכניס אותו כשלא היה לו שקל על הנשמה. חז"ל אומרים שהוא חזר לפרוע חובות איזה מלון היה מוכן להכניס אותו בלי לשלם כשאתה בא ואומר לו תראה בעזרת השם כשיהיה לי אני אשלם איזה אכסניה הייתה מוכנה בעזרת שום בעזרת דבר אכסניה בלי דבר. כלום לשם אברהם אבינו חוזר זאת אומרת אברהם אבינו לקח את הממון וכשהגיעו אורחים אצל אברהם אבינו היו, אברהם היה שוחט להם פר לכל אורח הוא היה, הוא היה משתמש בכסף ל... ל, ל לגיור, יש לך ממון? הקדוש ברוך הוא זיקה אותך? תעשה צדקה עם הכסף. אל תחסוך כל הזמן לעצמך, תדאג לשתיב לך קרוב. תדאג למסעדות שלך ולכל הדברים. אני אומר עוד פעם, תחיה נורמלי. תחיה נורמלי, ברוך אתה ה' אלוהינו לא מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אמן. אבל מה צריך, מה הקו המנחה בחיים? הקו המנחה שאנחנו באנו לעולם הזה כדי להשקיע ברוחניות. זה המסר שיעקב רוצה להעביר לנו. ככה יעקב חי, וזה הניגודיות לעשיו. עשיו היה לו יכולת השקעה לטווח ארוך, אבל רק לטווח, לדברים שהוא הצליח לדמיין, לראות איך הוא, איך הוא מקבל את הגשמיות הזאת בסופו של דבר. אבל השקעה ברוחניות לזה כבר לא היה לו כוח. מה היתרון? של בן אדם שלא מחפש לראות את הרווחים כאן בעולם אם יבואו רווחים יבואו אבל הוא לא מחפש את זה אומרים חז"ל לא עליך המלאכה לגמור אדם שמחפש כל הזמן תוצאות אם הוא יראה פרויקט שהוא מתחיל אבל לא הוא יסיים אותו הוא לא יהיה מוכן לגשת לפרויקט הזה למה? כי הוא רוצה להרגיש את הרווחים אצלו לעומת זאת אדם שהרווחים לא מעניינים אותו הוא מחפש לעשות רצון השם תשמע אני מתחיל את התהליך בוא נראה איך זה יתפתח לא עליך המלאכה לגמור זה מסוכן כי בן אדם אם יגיד אם לא עלה המלאכה לגמור מספיק מה שעשיתי לא צריך יותר מיד אומרים חז"ל ולא אתה עתיד להיבטל ממנה <אז> אתה צריך לתת פול גז לא בניוטרל לתת פול גז, מה שאתה יכול תיתן אבל אל תהיה, אל תתנה את העשייה שלך בלראות תוצאות כשאדם מבין שמה שמנחה אותו בעולם זה הרוחניות הוא לא, הוא לא מחפש את התוצאות כל הרוחניות זה לא תוצאות כאן בעולם בסופו של דבר זה קניינים לעולם שכולו טוב זה דברים שאנחנו לא רואים בעין אדם שחי בצורה כזאת יוכל לגשת אל הצברים בצורה, בצורה נקייה יותר. איפה אנחנו רואים את זה אצל יעקב ועשו? יעקב אבינו ועשו נלחמים בתוך הבטן אצל רבקה, מי יצא ראשון? עשו מצליח לצאת, מוציא ראש. המיילדת אומרת הנה הראש יצא. טראח, הצליחה להוציא את הכתפיים. נשארה רגל אחת בפנים. מה עושה יעקב? הוא לא מרפה, הוא תופס בעקב. מה אתה חושב לעצמך? שתצליח להכניס אותו בחזרה? אחרי שיצא כבר אי אפשר להכניס? בלתי אפשרי, מה אתה תופס? מה אתה, מה אתה מרוויח? זהו, תשחרר! הפסדת במערכה. הוא אומר יעקב, אני לא הפסדתי בשום מערכה. אני לא מחפש תוצאות. אני עושה מה שאני יכול לעשות. לא עליך המלאכה לגמור. הוא תופס לו בעקב. הקדוש ברוך הוא את... רואה את ה... את המאמצים, את העשייה, ואחרי שנים הבכורה עוברת למי? היא עוברת ליעקב. יעקב לא ידע מה הוא ירוויח מאותה תפיסה, אבל כך הוא דרכו של עולם, שכשבן אדם משקיע, בן אדם עמל, והוא לא מתנה את כל הדבר הזה בתוצאות בסופו של דבר, הוא רק ירוויח מזה. יעקב נקרא על שם העקב, עשו נקרא על שם שהוא עשוי, הוא עשוי כבר, הוא רוצה את התוצאות לראות אותם. יעקב העקב, זה מה שקנה לו את כל הזכות להיות אבינו, להיות יעקב אבינו, ולכן הוא נקרא כך. בואו נראה עוד נק, שתי נקודות מהפרשה שקשורות לנקודה הזאת. וירא יעקב מאוד ויצר לו ויחץ את העם אשר איתו ואת הצאן ואת הבקר וכולי. ממה הוא פחד? חז"ל אומרים ממה פחד יעקב? שמא יגרום החטא. איך אנחנו בדרך כלל מסבירים את המושג הזה של חז"ל שמא יגרום החטא? בדרך כלל אנחנו אומרים יעקב פחד שיש חטאים ונכון שהובטח לו כל מיני דברים אבל יכול להיות שעכשיו במעשיו הרעים הוא קלקל ועכשיו הוא לא יקבל את הברכה זה בדרך כלל ההסבר המקובל. רבי יצחק בלאזר, זכר צדיק לברכה, בכוכבי ויור, מסביר את זה אחרת. והוא אומר כך, אני אומר את הדברים שלו בעל פה, מקור 22. הוא אומר, שמביא את דברי חז"ל, כי בעולם הבא, שעה אחת, של, יפה שעה אחת של קורת רוח מכל חיי העולם הזה. אנחנו לא יכולים לדמיין בכלל, לא יכולים לדמיין כלום. והוא אומר כך, אחד, מה, אחד, הפחדים של הצ, אחד הפחדים הגדולים של הצדיקים שהם יקבלו על המעשים הטובים שלהם שכר בעולם הזה ואז מה יקרה? ו... כשהם מקבלים שכר בעולם הזה ו... למה זה גורם? לאבד שכר מאיפה? מהעולם הבא מהעולם הבא רבי חנינא בן דוסא ואשתו היו חיים חיי עוני והם ביקשו קצת שיהיה להם פה נחת אז מה הביאו להם מהעולם הבא? רגל, רגל של זהב. זה רבי חנינה בן דוסא? רגל של זהב. מהשולחן שלהם שמוכן להם שמה. להיות שם עם שולחן עם שלוש רגליים בעולם הבא זה לא אטרקציה. כשהם ראו את הדבר הזה והבינו, אמרו מורכל טויבס. תשאיר אותי כאן כמו שאני, ואל תיתן לי מהעולם הבא שום דבר. אני רוצה את כל השכר שמובטח לי שם, שיישאר שם אני חוזר עוד פעם. אנחנו לא מעודדים לחיות חיי עוני, אנחנו מעודדים דבר אחד, לחיות חיי רוח, להשקיע ברוחניות. מה המשמעות של להשקיע ברוחניות? אני רק אומר את הנקודה הזאת ואז אני טיפה אוריד את הדברים אלינו. הפחד הגדול של הצדיקים שהם יקבלו שכר בעולם הזה במקום בעולם הבא. למה שהם יקבלו שכר בעולם הזה? אומר רבי יצחק בלזר, תדע לך שלפעמים הבן אדם עושה חטא ואתה יודע מה העונש שלו על החטא? העונש על החטא שהוא יקבל שכר בעולם הזה כדי לנקות לו מחי העולם הבא זה מה שיעקב אבינו פחד שמא יגרום החטא ועכשיו לא אני אפסיד מול עשיו אני אנצח מול עשיו אבל הניצחון הזה מה יגרום? יגרום לנקות מהמניות שלי בעולם שכולו טוב יגרום לנקות מהמניות של עם ישראל לעתיד לבוא בעלו מושיעים והר ציון לשפוט את הר עשיו לא רוצה שתיקח לי משם שום דבר ריבונו של עולם זה כשרבי אלעזק, רבי אליעזר היה על ערש דווי ובאו התלמידים וראו אותו סובל ובחו, ורבי עקיבא היה צוחק וש, ושאלו אותו למה אתה צוחק, הוא שאל אותם למה אתם בוכים? הוא אומר אנחנו בוכים כי אנחנו רואים את הרבי שלנו בצער והוא אומר על זה אני צוחק, רבי אליעזר היה חי טוב כל השנים הוא אומר הנה עכשיו הוא מקבל קצת סבל זה מראה ש... שהוא לא מקבל שכר בעולם הזה על המעשים שלו, זה בסדר. כי אם הוא היה מקבל את השכר הוא לא היה סובל, הוא היה צדיק גדול. אז על זה הוא צחק. אני חוזר עוד פעם ואומר, אנחנו לא מחפשים את הסבל. אבל כשהסבל מגיע, חס ושלום, לא עלינו, זה, זה, זה ההסתכלות הנכונה להתמודד איתו. ואותו דבר אנחנו צריכים, אני רגע רוצה להגיד, מה זה השקעות רוחניות. כשבן אדם מבין מה זה השקעה רוחנית, אז נכון. הוא צריך בבוקר לצאת לעבודה, יש לו משפחה לכלכל, יש דרך ארץ, אדם צריך לפרנס משפחה. כשהוא חוזר הביתה, יש לו התמודדות עכשיו. האם לצאת למסעדה טובה? ללכת ליהנות? לשבת לראות איזה סרט נקי? אושפיזין, לא יודע מה, מן הסתם היו עוד כמה סרטים נקיים מאז אושפיזין, לא מכיר, או ללכת עכשיו לדף היומי. אם באמת יש לו את השיקול הנכון, מה אתה משווה בכלל? אתה יודע מה זה כל תיבה ותיבה שאתה לומד? אתה יודע לאן, אתה, מה מה השכר שאתה מקבל? הרבה פעמים אנחנו לא חיים ככה. אדם בוחר מקום מגורים, כבר אמרנו אלף פעם. לפי מה אתה בוחר את המקום המגורים שלך? לפי שזה קרוב לעבודה, לפי החיים הגשמיים? או לפי שיש שם קהילה תורנית שתעזור לי להתרוממות, להגיע להתרוממות רוחנית. שתעזור לי להיות עובד השם מה אתה עושה עם הכסף שיש לך? אתה איש צדקה? אתה בעל חסד? או שאתה שאת, כל, כל היום אתה עוגר עוגר משקיע במניות מפסיד מרוויח מפסיד מרוויח מה אתה עושה עם זה? אתה מבין מה זה לקחת בן אדם ולסעוד אותו ולהרים אותו מהשפתות? אתה מבין מה זה לתרום לפעמונים שהם מרימים משפחות נותנים להם להסתדר? אתה מבין מה אתה עושה בזה? כל אחד ימצא את המקום שהוא רוצה לשים את הקרן שלו אבל זה השקעה לטווח ארוך שלא נראה לעין כל החיים שלנו יכולים להשתנות אם אנחנו נסתכל בצורה כזאת, בהתבוננות כזאת אני ברשותך הרב יקל לוקח עוד שתי דקות לסיים רק בנקודה אחת הרש... יש רשבא מביל על... על המאבק של יעקב עם עשיו המאבק של יעקב עם עשיו שם יעקב צולע ואומר הרשב"ם למה הוא צולע? למה הוא נענש? תסתכלו ברשב"ם והוא אומר יעקב אבינו ניסה לברוח מהשליחות להיות מנהיג של עם ישראל כך אומר הרשב"ם כדוגמת יונה הנביא שברח לננבה וכדוגמת משה רבנו שאמר כות שבריחו תעזוב יש טובים ממני שיש. לא אני לא רוצה אומר יעקב אבינו היה באותה סיטואציה כך אומר הרשב"ם זה פירוש חדשני אבל הרב יונתן זקס מוציא מזה יהלומים כשאנחנו מדברים על אנשים שבאמת הראייה שלהם לטווח ארוך היא ראייה רוחנית אנחנו מבינים שכשיעקב אבינו רואה עכשיו מה נטבע ממנו והוא רואה את התוצאה הסופית שבגלל זה הוא מוכן כבר עכשיו להשקיע מה הפער שיעקב אבינו רואה? זה פער עצום הפער הזה כשבן אדם משקיע לטווח של עשר, חמש עשרה שנה, הפער הוא לא עצום. בן אדם יכול להתמודד, אומר, אני יכול ללכת על זה, אני יכול להיות שליח לדבר הזה. אבל פתאום כשאתה רואה את הפער העצום בין התוצאה הסופית לבין איפה שאתה נמצא היום, הפער הזה יוצר פחד וחשש, אולי אני לא ראוי. אלה האנשים הגדולים שבגלל ההתבוננות הרחוקה שלהם והיכולת לראות את החיים הרוחניים הכל כך רחוקים כבר בעולם הזה נולד אצלהם חשש והם מפחדים ללכת לשליחות. לפחד, אני רק מסיים בלשון שלו, להרגיש פחד זה בסדר גמור. להיכנע לפחד הזה, לא. כי השם מאמין בנו, גם אם לפעמים אנחנו וטובים מאיתנו אינם מאמינים בעצמנו. יעקב האמין בעצמו, אבל הוא חשש מה, מהדבר, איך אני יעקב אבינו יכול להביא את עם ישראל והלומושים בהר ציון זה פסגה, אני לא, אני לא שם אומר לו הקדוש ברוך הוא זה אתה אתה האיש אתה מתחיל את המלאכה וממך הכל יצא אתה בחיר האבות, אתה תלד 12 שבטים ואתה תראה בסוף שהדברים האלה יהיו שבת שלום